שומע כל כך הרבה הצהרות ודיבורים ורמזים מטרידים על עזה. אנחנו לקראת נקודת הכרעה, שאני מקווה שהיא תהיה נקודת הכרעה. אני שומע על הומניטריה, אני שומע על השארת אזרחים, אני שומע על חיסול כיסי התנגדות. חברים, אין חפים מפשע בעזה. המרצחים מגיעים מהמשפחות האלו. המשפחות האלו תומכות בהן, יוצאים עם סוכריות אחרי מעשה טבח, נותנים להם מחסה. זה הנשים שלהם, זה הילדים שלהם, זה הדודים שלהם, זה החברים שלהם, זה הקולגות שלהם, זה הפועלים שלהם, זה העובדים שלהם. כולם אשמים, ואנחנו לא נדע ניצחון עד שלא נשמיד את עזה. להשמיד את עזה. הקריקטורות, הממים המצחיקים על חניונים, פארקים, אני לא רואה בזה משהו מצחיק, חברים. אני לא רואה בזה משהו מצחיק. זה לא מצחיק. ככה זה צריך להיות. אם אנחנו לא נעשה את זה, הם יקומו והתעצמו כמו שקורה לנו מול העיניים ב-20, 30, 40, 50 שנה האחרונות. מה לא מובן? מה עוד צריך שיקרה כדי שנבין שלא, איך אומרת התורה, ולא להשאיר בהם אף אחד? אני לא אומר פה דברים נוראים. אני אומר פה דברים מפוכחים, אמיתיים, ואני כל כך תפילה, אני האנשים היחידים שאני חושש מהם זה המנהיגים שלנו. ואין פה עניין מוסרי. הדבר המוסרי זה להשמיד אותם. הדבר המוסרי זה לגרש אותם. הדבר המוסרי זה לעשות חניון. כל מה שפחות מזה זה לא מוסרי. כל מה שפחות מזה יהווה פשע כלפי אלו שמסרו נפשם.